אפשר גם? לא. נגמר. קנו לי אייפון חדש. יואו, אני יכול לשחק איתו קצת? לא! לך, אתה לא תתקרב לי לאייפון. פשוט בושה. בושה וחרפה. קנו לי מגן חדש גם. כמה יפה. אולי הם יתאים? קצת קשה. זה כזה יפה. אני רוצה לעשות מהפי. לא, אתה לא, אני אתקשר. טאדאם! טאדאם! לא, עכשיו הוא מנגן, מחר. אמא שלי לא מרשה לי. כן, גם, ובא לי. לא פייר כלל.